שלום, אני דניאל. אני בן 15 ואיך נגדיר את זה ביפה? אני לא ממש מקובל. זה רועי, החבר היחיד שלי. זה גם כמו כולם קורה. מה קורה, רמו? בוקר טוב לכולם. תפסיק לסרים, כמו שננסה בבקשה. בוקר טוב גם למאחרים. טוב, נוסיף דברים, נוסיף מחברות. היום אנחנו נדבר על מה שקשור לכאן ופה. טוב, אז כמו שדיברנו על טבלת הערכים שלנו. ראיה. תבדוק, יא הומו. מה קורה פה? כלום המורה. הוא מפריע לנו. אתה מוכן להפסיק להפריע כבר? הוא טמבל המורה. וקפל את הדף, זרוק אותו לפח. כן, בגלל זה כל הניירות אצלך. טוב, צמצול. בבקשה, שיעורי בית לשיעור הבא, סיכום על כל החומר. שיעורי בית לשיעור הבא, סיכום על כל החומר שדיברנו. אוקיי? משוחררים בבקשה. ג'וני, כדאי בבקשה רק לנקות את כל מה שיש פה באזור, את כל הלכלוך שעשית. תודה רבה לכם, משוחררים. תראה את ההומו הזה. יאללה, בוא לשתות את זה. יאללה, לך, לא! יא הומו! תעבוד, תרווה לחנק לך בגרון, יא מניאק. יאללה ססה, שרמו את חתיכת תומר. יאללה, חלאס פה, תפסיקו! לא מבין, מה הקטע שלך? מה הבעיה שלך? לא מבין, מה הקטע שלך? מה אתה בכלל? אה? בוא נתחיל. את הצהובה. למה אתה מאחר? אתה פשוט שכחת את הראש. שב שם בבקשה בדממה. זה מפריע לכל הכיתה. אוקיי? התקשורת הצהובה. למישהו יש... הכיסא שלי שבור, אני לא יכול ללכת לך. ממש לא. שב בשקט. לא מצליחן בין החצי החוצה. שב בדממה ותוציא ציוד. אוקיי, חבר'ה, אנחנו חוזרים לעניין תקשורת צהובה. למה אנחנו בכלל מכנים אותה כתקשורת צהובה? למישהו יש השערה? בר שי, אולי אתה? למה תקשורת צהובה? צהובה. הדוגמאות...
לא יכול להיות. בדד במשעול אל העין, בדד בנתיב ללא כלום, בדד עם הזמן הבורח, והזמן לא שוכח להציב את הגבול. בדד מכף יד מלטפת, בדד ללא שכן ידיד, בדד כמה טוב לא לדעת שידך כבר נוגעת בידו של אחר. בדד אלך גם תפילה אין לי, בדד